כן, יפה מאוד, תודה רבה. חזק וברוך. אז אני רוצה להגיד לו חזק וברוך כפול לרב בן ציון. למה? שבוע שעבר הוא הביא לי זוהר הקדוש מיוחד במינו. על דבר שאנחנו דיברנו עליו לפני שבועיים, ואני הסתפקתי ולא ידעתי מה לענות, עד שהוא חיפש ומצא בזוהר הקדוש תשובה מפורשת לשאלה שלי. השאלה שלי הייתה, שכתוב בהלכה, בכל הספרים הקדושים כתוב, שרשעים אינם נידונים בגיהינם בשבת. אש הגיהינם בשבת מפסיקה לעבוד. שבת והיא נפש. ואני טענתי, מה קורה לגבי עובד, עבודה, או מי שמחלל שבת בפרסיה? שאני אמרתי, לא יכול להיות ולא הגיוני שמחלל שבת בפרסיה, שהוא בעצמו חילל שבת, תהיה לו את הפריבילגיה הזו, שבת והיא נפש. תגיד לו הקדוש ברוך הוא, למי מגיע שבת והיא נפש? למי ששמר שבת. אבל אתה שלא שמרת שבת וחיללת שבת בפרסיה, לך ניתנת הזכות הזו? כך היה היגיון שלי אומר. אבל לא מצאתי מקור. עד שהוא, רב בן ציון, מצא מקור מפורש בזוהר הקדוש, ואני אקרא לכם את התרגום של הזוהר הקדוש. התרגום אומר ככה. קודם כל יש פה כמה חידושים בזוהר הזה. החידוש הראשון, שגם ראש חודש אין דין גיהינם. דבר שלא ידעתי. בשבתות, בחודשים, בזמנים ובחגים, באותו מקום האש שוכחת ולא נידונים. שבתות וחודשים, הכוונה ראש חודש. אחר כך ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, וכל אותם שמחללים שבתות וזמנים, ולא חוששים לכבוד ריבונם כלל כדי לשמור אותם, אלא מחללים בפרהסיה, כמו שהם לא שמרו שבתות וזמנים בעולם הזה, כך לא שומרים אותו בעולם הבא, ואין להם מנוחה. תודה, חזק וברוך. זה דבר ראשון. אבל לא מסתפקים בזה. בוא אני אמשיך בזוהר הקדוש, פרשת תרומה, דף קוף נון א' עמוד א'. ממשיך את התרגום. בכל ערב שבת, כשמתקדש היום, הקרוזים הולכים בכל אותם מדורי הגיהינום. מה הם הקרוזים? הסתלקו דיני הרשעים, שהרי המלך הקדוש בא, והיום מתקדש, והוא מגן על הכל, ומיד מסתלקים הדינים, ויש לרשעים מנוחה. אבל אש הגיהינום לא שוכחת מעל אלה שלא שמרו שבת לעולמים. וכל ראשי הגיהינום שואלים עליהם, מה שונים אלה שאין להם מנוחה מכל הרשעים של כאן? ואותם בעלי הדין הכוונה מלאכי חבלה, משיבים להם, אלה הם הרשעים שכפרו בקדוש ברוך הוא ועברו על כל התורה, משום שלא שמרו שבת, לכן אין להם מנוחה לעולמים. אז בזוהר הזה מצאתי קודם כל תשובה לשאלה שלנו. כתוב בפורש שמי שמחלל שבת בפרסיה אין לו את הזכות. כן, מדגש בפרסיה פעמיים זה מודגש. זאת אומרת, מחלל שבת שלא בפרסיה. אבל תראו מה עוד כתוב. חידוש שני שלמדנו, גם ראש חודש. יש הפסקה של גיהינם בראש חודש. החידוש השלישי, והוא שזוהר זה, מחזק מאוד דברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב שמי שמחלל שבת בפרסיה, דינו כעובד עבודה זרה. מה כותב לנו הזוהר? תראו. מה עונים להם בעלי הדין? שואלים אותם הרשעים, למה אלה עובדים, יש להם גיהינום ולנו אין? אז מה עונה להם? אלה הם הרשעים שכפרו בקדוש ברוך הוא ועברו על כל התורה כולה משום שהם לא שמרו שבת. לכך אין להם מנוחה לעולמי. הוא לא שמר שבת. למה אתה אומר שהוא עבר על כל התורה כולה? הוא לא שמר שבת. תשאל יהודי, אני מכיר יהודי שהוא מתגאה מאוד בעצמו. הוא אומר, אתה יודע, סיפרתי לכם עליו, הוא וטרינר, נסע לכנס וטרינרים בגרמניה. הוא אומר, אל תשאל, היה אוכל במלון, איזה אוכל מגרה, לא אכלתי כלום, מציאות, קרקרים, זהו. כל הכבוד, באמת זה יפה. אבל צערי הרב, הוא מחלל שבת בפרסיה. אז כאילו אני אומר, איך הבן אדם הזה? מצד אחד הוא מחזיק את עצמו שהוא דתי, הוא נלחם נגד היצר הרע, מענייני מאכלות, וכשמגיע שבת, מצפצף. מה אומר הזוהר הקדוש? מי שמחלל שבת בפרסיה, כל התורה כולה, כפר בקדוש ברוך הוא. זה הרמב״ם, שהרמב״ם אמר, מי שמחלל שבת בפרסיה, דינו כעובד עבודה זרה לכל דבר.
דינו כעקום לכל דבר. כל שנושאים בשבת מכונים. נו, מה, פעם ראשונה, אנחנו מדברים על זה שנים. צערנו הרב. אבל זה מה שראה, זה עולה. מה? זה מוכן לשבת, כמעט זה... בפרסיה. מה אם תינוק שנשבע רב? טוב, תינוק שנשבע זה תינוק שנשבע. בסדר. לא, בעדים. טוב, אז רגע אחד, בואו נסכם. השאלה היא, בואו, אנחנו כבר דיברנו על זה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בסדר? תודה רבה. חזק וברוך. איפה מצאת את זה? תוכנת חיפוש? תוכנת חיפוש בהתחלה. טוב, יפה מאוד. אז אני, עם כל השיעורים אני מסתובב עם זה. אני לקחתי את התרגום, תרגמתי, ואני אומר לציבור את התרגום. אז קודם כל, הרב עליו השלום פסק הלכה למעשה, שני דברים חשובים. בחלל שבת בפרסיה, שאנחנו רואים אותו נוסע ברכב בשבת, לא מצטרף למניין, זה דבר ראשון. דבר שני, הוא נוגע ביין, הוא שופך יין לכוס, אסור לשתות היין שבכוס, אלא אם כן היין מבושל. עכשיו, יש עוד הלכות אחרות. חזן, מי מדבר בכלל על חזן? לא מדברים. חזן, אמרנו, אפילו מתגלח בתער, אסור שיהיה חזן. לא צריך להגיע לדרגה שמחלל שבת בפרסיה. אבל נהיה לצרף אותו למניין, זה בעיה. עכשיו, מה שאתם טוענים, תינוק שנשבע, זה סברה? אני לא מבטל את הסברה הזו. אכן, יש כמה רבנים שאמרו את זה. מצד שני, יש חולקים, אומרים שהיום בעידן שלנו, הציבור מודע. אין, זה קשה להגיד תינוק שנשבע. לכן, אנחנו מחמירים בעניין הזה של צירוף למניין, ואנחנו מחמירים בעניין הזה של לא לשתות מהיין אם הוא לא מבושל, אם הוא מזג אותו לכוס. אם הוא פתח את הבקבוק, מותר לשתות. אם הוא מחזיק את הבקבוק ואתה רואה אותו מולך, מותר לשתות. מתי אסור? כשהוא מזג לכוס. מה שבתוך הכוס אסור, מה שבבקבוק מותר. בסדר? זה לרב, הוא מבט לבון, הוא לאחיס. לא צריך, בחילול שבת בפרסיה, לא צריך שיהיה מומר לאחיס. זה בדיוק החידוש כאן. שבחילול שבת בפרסיה, הוא כל כך זה חמור, שאפילו אם הוא עושה את זה לתיאבון, התורה מחשיבה אותו כבד עבודה זו. הרב, מה לגבי התראה? לא צריך התראה לעניין זה. התראה צריך כדי לתת לו דין בבית דין של סנהדרין, שזה גדר אחר לגמרי. לא צריך התראה. טוב, בסדר? יאללה, רבותיי. נכון. בוודאי, אתה מסכים עם כל מילה שלך. וגם זה, שהוא נוהג ברכב, לא שהוא יושב ליד הרכב. למשל, מי שנוסע באוטובוס ציבורי בשבת, מי שנוסע במונית, אין לו דין מחלל שבת בפרסיה. או למשל, אם הוא נוסע במכונית חשמלית, 100% חשמלית, אין לו דין מחלל שבת בפרסיה. למה? כי זה לא איסור תורה. כדי להגדיר איסור תורה, צריך דווקא הבהרה שהיא מלאכה מהתורה, שהוא עושה אותה בציבור. קשה מאוד למצוא סיטואציה כזו, כמו מעשן, או כמו נוסע ברכב. אלו שתי הפעולות שעושים אותם ברבים, וכולם רואים, וזו מלאכה דאורייתא. שאר המלאכות, למשל הוא נוסע ברכב של חבר, נוסע במונית, כל זה הוא לא עושה מלאכה. הוא כמובן עושה דברים נלווים, אבל לא עושה ממש מלאכה בידיים, חמור מאוד. נוסע במעלית למשל, זה גם איסור דרבנן. כל הדברים האלה, הדלקת אור, זה איסור דרבנן. כל האור היום זה דרבנן חוץ מאור. אור, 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 הלוגן ותאורת ליבון. כבר דיברנו על זה. אבל זילותא בשבת. מה? זה זילותא בשבת של שבת, זה יותר מזילותא דשבת. אני מדבר, תקשיב, מי שעושה איסור דרבנן של שבת, זה דבר חמור היום ונורא. אבל אין לו את הגדר הזה של מחלל שבת בפרסיה, שקראתי עכשיו את הזוהר הקדוש. קראתי עכשיו זוהר הקדוש, שחידש לנו חידוש גדול, שמי שמחלל שבת בפרסיה, הגיהינום לא שוכח ממנו גם בשבת. אף על פי שכתוב שרשעים בגיהינם לא נידונים בשבת, כל זה למי שלא חילל שבת בפרסיה. אבל מי ש... עכשיו, אחד שהוא מחלל שבת בבית, ועשה מלאכות דרבנן הכל, אתה אומר זילותא דשבתא, זה הרבה יותר מזילותא דשבתא, זה איסור גמור. אבל זה לא נקרא מחלל שבת בפרסיה. הגדרה של מחלל שבת בפרסיה היא שאדם עושה מלאכה דאורייתא בציבור. איפה יש לנו מלאכה דאורייתא בציבור? קבל עם ועדה, רכב ואישון. זה הדוגמאות שאני רואה לעצמי. טוב, בסדר גמור, נמשיך הלאה. אחזנו בשבוע שעבר בנושא של תפילת מעין שבע, ודיברנו, הבאתי לכם את המחלוקת בין שולחן ערוך לבין הארי הקדוש, האם תפילת מעין שבע נחשבת תפילה ממש, או שהיא רק
נחשבת כמטרתה להאריך את התפילה בשביל להציל את אותם אנשים שבאו מאוחר. ואמרנו שלוש נפקא מינות, אתם זוכרים? נפקא מינה ראשונה, האם צריך לכרוע כשאומר ברוך אתה השם? לפי דעת מרן, אסור לכרוע. לפי הארי הקדוש והרב בן איש חי, צריך לכרוע, כי זה דין תפילה. נפקא מינה שנייה, מה הדין להגיד מעין שבע בבית החתן ובבית האבל? שלפי הארי הקדוש אומרים, לפי מרן השולחן ערוך לא אומרים. נפקא מינה שלישית, לעניין ברכת מעין שבע בליל פסח שחל להיות בשבת, שלפי הארי הקדוש והרשש והבן איש חי אומרים, ולפי דעת מרן השולחן ערוך לא אומרים. והבאתי כמה דוגמאות לזה, שאם למשל אדם הולך עם חתן לבית מלון, רגע שנייה, כן, מה אתה רוצה? ראיתי ביביע עומר תשובה שהרב עונה לרב עדיין עליו השלום, שזה לא כמו שהוא אמר, שהרשש, הוא אומר להגיד, לא ככה. טוב, יכול להיות שיש מחלוקת אם הרשש אמר או לא אמר, בסדר, יכול להיות. בסדר, אני מסכים איתך, אבל הרב בן איש חי כותב שהרשש אמר, בסדר, אז יכול להיות שיש מחלוקת אם הרשש אמר או לא אמר, אין בעיה. בכל מקום לענייננו, הדבר אחד ברור, שהמקובלים נוהגים להגיד בליל פסח שחל להיות בשבת ברכת מעין שבע, והם אומרים שהרשש אמר. אתה אומר שהרב אומר שהרשש לא, יכול להיות, בסדר, זה חלוקת אם הוא אמר או לא אמר, אבל אני יודע שהבן איש חי אומר שהרשש כן אמר. ישיבת בית אל שהייתה בירושלים שבין החומות, הם אמרו בליל פסח שחל להיות בשבת בן איש שחל להיות, אמרו מעין שבע, והם סמכו שהרשש היה אמר הדעתרה שלהם והוא הנהיג אותם להגיד. טוב, אמרנו, אז אני חוזר, לדעת מרן תפילת מעין שבע היא לא תפילה, היא רק להאריך את התפילה בשביל להציל את המאחרים שלא יישארו בבית הכנסת וינזקו מהמזיקים. בא מרן השולחן ערוך ומחדש חידוש גדול, תקרא לכם את הלשון. אם התפלל של חול ולא הזכיר של שבת, אם טעה בתפילת ערבית של ליל שבת והתפלל תפילה של חול, או שלא התפלל בכלל ושמע משליח ציבור ברכה מעין שבע מראש ועד סוף, ואני מוסיף והתכוון לצאת והחזן התכוון להוציאו, יצא. המקור לדין הזה זה רב נטרונאי גאון ורבי משה גאון, שהם מחדשים שאם אדם שומע מהחזן ברכת מעין שבע ומתכוון לצאת והחזן התכוון להוציאו, יצא ידי חובה תפילת ערבית. אז יש לשאול, אם אנחנו אמרנו שתפילת מעין שבע אין לדין של תפילה אלא כל מטרתה היא להאריך את התפילה, איך פסק מרן שיוצאים בזה ידי חובה? אתה אומר הלכה ששמעת באיזה שיעור, אבל אתה מבין, ואני מבין לך הלכה שמרן אומר, זה הרבה יותר קשה, אתה מבין למה? אתה שמעת את זה, יפה ששמעת, זה דבר נכון, אבל זה לא כתוב בשולחן ערוך מה שאמרת. פה זה כתוב, זה הרבה יותר קשה. טוב, התשובה לזה היא, מרן הבית יוסף שואל את השאלה הזו, והבית יוסף פה בסימן שלנו, והוא תמע על דברי הגאונים, למה באמת אם אדם שמע מעין שבע זה מועיל לו לתפילת ערבית? הרי אין פה ברכת הודעה, אין מודים אנחנו לך, אין שים שלום, אין מגן אברהם, יש רק בקיצור, אבל אין ממש ברכה. איפה שבע ברכות? יש לך ברכה אחת רק. מתרץ הבית יוסף, וצריך לומר שכיוון שתפילת ערבית רשות, הקלו בה. כלומר, מעיקר הדין, תפילת ערבית היא לא חובה. עם ישראל קיבל על עצמו לנהוג תפילת ערבית כחובה, אבל זה לא היה במקור. כשחכמים תקנו, הם תקנו שתי תפילות ביום. תפילת ערבית היא רשות. אנחנו קיבלנו על עצמנו כמו חובה, ואנחנו קיבלנו על עצמנו את זה. אבל מה שאנחנו קיבלנו על עצמנו, זה עדיין לא עושה את זה ממש כחובה. ולכן יש מקום להקל בתפילת ערבית יותר משאר תפילות. שאלת למה אמר רב הנטרונאי גאון שאם אדם מתכוון לצאת מברכת מעין שבע יוצא ידי חובה תפילת ערבית, אפילו שזה לא נקרא תפילה, בגלל שתפילת ערבית רשות. אבל למשל, אם זה היה במקום תפילת מנחה, זה לא היה מועיל. כי תפילת מנחה היא חובה. במקום שתפילת מנחה היא חובה, זה לא מועיל. עד כאן דברי הבית יוסף, כן. למה אי אפשר להגיד, מכיוון שזה מעין שבע,
אז זה כמו אין תפילת 18, כמו שברכת המזון, אנחנו ברכת קצרה כשבן אדם ממהר. כיוון שלא מצינו, לא מצינו שאדם יתפלל תפילת 18 ויגיד ברכה קצרה ויצא ידי חובה. אם אדם יתפלל תפילת 18 קצרה, כמו ברכת מעין שבע, לא יצא ידי חובה של תפילה. אז זה יגוף הקשה. כך שואל הבית יוסף, יקרא לכם את הלשון. והלא, אין כאן זין ברכות, שואל הבית יוסף. אלא מתרץ הדרה בגלל שתפילת ערבית רשות. ומזה נלמד הלכה חשובה. ועכשיו אני אגיד את ההלכה שאתה אמרת. מה שאתה אמרת. אם חל ראש חודש להיות ביום שישי, וליל שבת כבר לא ראש חודש, ובתפילת מנחה בערב שבת הוא לא אמר יעלה ויבוא, אבל הוא נזכר בתפילת ערבית שלא אמר יעלה ויבוא במנחה, מה הוא יעשה? אני אסביר למה יש פה בעיה. אם קורה דבר כזה ביום חול, אם אדם ביום ראש חודש לא אמר יעלה ויבוא במנחה של ראש חודש ונזכר בערבית, האם יתפלל ערבית 2 או לא יתפלל ערבית 2? למה נדבה ולא יתפלל ערבית 2? כי יש מחלוקת אם הוא רוצה. כי בטח יצא ראש חודש, לא עוזר כלום. התשובה היא ככה. מה חסר לו? שהוא לא אמר יעלה ויבוא. אז מה הטעם שהוא יתפלל ערבית 2? הרי כשהוא מתפלל ערבית 2 הוא עדיין לא אומר יעלה ויבוא. השאלה מה חסר לו? יעלה ויבוא או תפילה? יפה אמרת. השאלה מה חסר לו? חסר לו תפילה. בדיוק. זה מחלוקת בראשונים. מי המחלוקת? רבנו יונה מול חכמי פרובינציה בתוספות במסכת ברכות. רבנו יונה אומר, כשאדם התפלל מנחה ולא אמר יעלה ויבוא, לא חסרה לו תפילת מנחה, חסר לו להגיד יעלה ויבוא. אז כל המטרה שחכמים אמרו לחזור זה כדי להגיד יעלה ויבוא. אם זו המטרה, אין טעם שאני אתפלל ערבית 2, כי מה שחסר לי זה יעלה ויבוא, והרי בערבית לא אומרים יעלה ויבוא. אז לפי שיטת רבנו יונה, אין טעם להתפלל ערבית 2. לא, לא, כשמדובר שזה לא יומיים. חכמי פרובינציה חולקים, והם אומרים, לא, זה לא כך. נכון שבתפילת ערבית אין יעלה ויבוא, אבל צריך לדעת שאם האדם לא אמר יעלה ויבוא במנחה, זה עוקר לו את התפילה. ממילא הוא לא יתפלל בכלל מנחה. אם הוא לא יתפלל מנחה, הוא חייב להתפלל ערבית 2. אף על פי שבתפילת ערבית הוא לא משלים את מה שהוא החסיר, זה לא משנה. אבל ברגע שבאותו רגע שהיית צריך לומר יעלה ויבוא, לא אמרת יעלה ויבוא, כמו שלא התפללת. אם זה נקרא כמו שלא התפללת, תתפלל ערבית 2. מה ההכרעה בין שתי הדעות? מרן השולחן ערוך לא מכריע ואומר, לכן צריך לעשות תפילת נדבה. דיינו, כשהוא מתפלל ערבית 2 יעשה תנאי ויאמר כך, אם הלכה שאני חייב להתפלל ערבית 2, כוונתי עכשיו לשם חובה. אבל אם הלכה שאני לא חייב ערבית 2, אלא נתפטור מזה, אז אני מתכוון לשם נדבה. כל זה יפה ביום חול, שביום חול אפשר לעשות נדבה. מה נעשה בשבת? הרי בליל שבת קודש, אם חל לנו כזה דבר בדיוק, יום ראש חודש היה ביום שישי, ולא אמרתי יעלה ויבוא במנחה, ואני בא להתפלל ערבית, אני לא יכול לעשות עכשיו תנאי של נדבה. אז יש פתרון, לכוון מהחזן, יכוון מהחזן לצאת ידי חובה של ברכת מעין שבע, ויעשה תנאי בכוונה, תקשיבו טוב, יעשה תנאי בכוונה, יאמר, אם הלכה שאני חייב להתפלל ערבית 2, אני מתכוון לצאת. אבל אם הלכה שאני לא חייב להתפלל ערבית 2, אני לא מתכוון לצאת. כלומר, אסור לאדם להתכוון לצאת באופן מוחלט. כי אם הוא התכוון לצאת באופן מוחלט, יוצא שהוא אמר את כל המעין שבע. מי יתיר לך להגיד מעין שבע אם אתה לא חייב? רק אם אתה חייב אתה יכול לומר מעין שבע. אז אני אומר כך, אם אני חייב כמו דעת חכמי פרובינציה שלשיטתם זה נקרא שלא התפללתי מנחה ואני חייב לחזור או להתפלל תפילה שלמה, אני עכשיו יוצא את החובה מהחזן בברכת מעין שבע, וזה נחשב כמו שאני התפללתי. אבל אם הלכה כמו רבנו יונה, שלפי רבנו יונה אני צריך רק לומר יעלה ויבוא, ועכשיו אני לא יכול לחזור ולומר יעלה ויבוא כי עכשיו כבר לא ראש חודש, אז אני פטור מתפילה, אני לא מתכוון לצאת. יש לאדם כוח לעשות כוונה בכוונה, אם הוא יצא או לא יצא, ואז הקדוש ברוך הוא יחליט אם הוא הלכה כמו זה או הלכה כמו זה, והוא ייקח את התפילה או לא ייקח את התפילה. הוא מחליט, אני לא מחליט, אני לא יודע, אני רק עושה תנאי בזה.
אבל תלוי בחזן הרב, הוא יודע להוציא לו הציל בחשבון. ודאי צריך להתקרב לחזן לפני שהוא מתחיל ברכת מעין שבע, ולהגיד לו, אתה עכשיו אומר מעין שבע, אני מבקש ממך, תכוון להוציא אותי. ואני אעשה תנאי במחשבה על הכוונה שלי. לא, אני שוב חוזר, לא באופן גורף להחליט שאני מתכוון לצאת. לעשות תנאי בליבי, אגיד, אם אני חייב, אני מתכוון לצאת. אם אני לא חייב, אני לא מתכוון לצאת. בצורה כזאת, פתרנו את התסבוכת. ולמה זה מועיל? בגלל, זה מועיל בגלל שתפילת ערבית רשות, ולכן אפשר להקל בדבר הזה, בגלל שאני שומע מעין שבע, זה מועיל. זה בדיוק מה שכתב מרן אצלנו, אם יתפלל של חול ולא יזכיר של שבת, או שלא יתפלל בכלל, ושמע משליח ציבור, ברכה מעין שבע, מראש ועד סוף, יצא. כי יוצא בדבר הזה, מה אתה רוצה לשאול? מה קורה בכל המועד? שבנך אומרים יעלה ויעבור. אז גם בערבית אומרים יעלה ויעבור. אם הוא לא אמר שיעלה ויעבור, שם זה חובה. או לסמוך על מעין שבע במקרה הזה. שם זה חובה. טוב, גם בראש חודש זה חובה לומר יעלה ויעבור. זה אותו דבר בדיוק. וכל המועד אין לנו ברכת מעין שבע. אם זה חג, אם זה חג שביעי של פסח. שבת חול המועד. ואם זה חג שביעי של פסח חול המועד, אותו דבר. אבל אי אפשר שיהיה יעלה ויעבור לפני כן. אז התשובה היא אין בעיה בכלל, מה הבעיה? הוא יתפלל ערבית שתיים. מתפלל ערבית שתיים, בגלל שבערבית הוא מזכיר את החג, מזכיר, לא מזכיר יעלה ויבוא, אבל הוא מזכיר את החג. אז גמרנו, יצא ידי חובה, מה הבעיה שהוא לא הזכיר את החג? עכשיו הוא מזכיר את החג. אם זה בשבת רגילה, שבת של חול המועד, שפעמים, שכן אומרים מעין שם. אז יתפלל פעמיים של שבת. למה? לא יכול לסמוך על זה. לא לעשות את זה לכתחילה, מעין שבע מועיל רק בדיעבד, לא לכתחילה. אם גם שם לא אמר יעלה ויבוא בערבית של חול המועד? בערבית של שבת בכל המועד? חוזר. אבל קודם כל בערבית, כן, הוא אומר חוזר, חייב לחזור. בסדר. אז הפתרון הוא, אם זה בחול המועד, בערבית, התפלל ערבית שתיים. למה הוא התפלל ערבית שתיים? כי בערבית אומרים יעלה ויבוא, אין לנו בעיה. מתי יש בעיה? כשבערבית לא אומרים יעלה ויבוא. כן, בבקשה. חזן, גם מכוון להוציא אותו על תנאי? לא, חזן לא צריך לכוון על תנאי. חזן אומר, אני מכוון להוציא את כל אחד שרוצה. אתה מבין, זה כמו, הסברתי פעם, שומע כעונה, זה כמו שני טלפונים שיש להם בלוטוס. זה הטלפון הזה, זה הטלפון הזה. זה הטלפון מעביר לו תמונה, וזה הטלפון מקבל את התמונה. יש להם בלוטוס, זה קישור. הבלוטוס הזה נוצר על ידי מערכת קישורית, נכון? כן, יש נותן ויש מקבל. אותו דבר שומע כעונה. החזן, הוא נותן את התמונה, מעביר לך את הברכה. אתה מקבל את התמונה. אתה יכול להחליט אם אתה רוצה לקבל, לא רוצה לקבל. אתה מחליט. עכשיו, אתה יכול גם לעשות תנאי בקבלה שלך, להגיד. אני עושה תנאי ואומר, אם אני חייב, אני מתכוון לצאת. אם אני לא חייב, אני לא מתכוון לצאת. אני מפעיל את הבלוטוס בתנאי, יש לי זכות. הוא מפעיל, הוא רוצה לתת, אבל השאלה אם אתה מקבל. הקבלה שלך תלויה בך, ברצון שלך, בדעה שלך. אבל הוא נותן באופן מוחלט, הוא מעביר. כל מי שרוצה יקבל ממני. כן. מה? מעין שבע? מועיל לתשלומים. כן, כן. יפה שאלת, כן? מועיל גם לתשלומים, נכון. יוצא לפי זה דבר מעניין, מי שלא יתפלל מנחה וצריך להתפלל ערבית שתיים ושמע מהחזן ברכת מעין שבע והתכוון לצאת, יצא ידי חובה במקום תפילת מנחה. הסיבה לא היה בגלל שבמנחה בראש חודש, אם הוא לא הזכיר, אז סומכים אולי איזה תפילה אבל לא הזכיר את המאורה? לא, אפילו אם לא יתפלל מנחה בכלל, כתב בברכי יוסף, אפילו שלא יתפלל מנחה בכלל והתפלל עכשיו ערבית, ובתפילת ערבית שמע מהחזן ברכת מעין שבע והתכוון לצאת, יצא ידי חובה. עכשיו אביא לכם עוד הלכה שקשורה לשאלה הזאת. שאלה הזאת. אם אדם בשבת ראש חודש צריך להתפלל מוסף, אתה יצרת. אתה יצרת מתפללים גם ראש חודש וגם שבת. אבל הוא טעה ולא התפלל אתה יצרת, התפלל, תיקנת שבת בלי ראש חודש. אחרי זה שהוא בא לגמור את התפילה, וואי, אמרתי רק תיקן את השבת, לא אמרתי ראש חודש. אומרים לו, תחזור ותתפלל. כשהוא חזר והתפלל, חזר מוסף של ראש חודש בלבד. יוצא שהוא בעצם קיים פעמיים מוסף, ובשניהם הוא הזכיר את היום. במוסף הראשון הוא הזכיר את השבת, במוסף השני הוא הזכיר את הראש חודש. הרב חידה אומר, יצא, מה הבעיה שלך? שהוא צריך להתפלל ולהזכיר את היום. הוא באמת התפלל והזכיר את היום. בראשון הוא הזכיר את השבת. בשני הוא הזכיר את ראש חודש. הדבר הזה דומה, אומר בן ישחי, לאדם שאכל עוגה ואכל ענבים. שהוא צריך לברך שתי ברכות בעצם.
ברכה על המחיה, ברכה על העץ. באו חכמים, מזגו לו את הברכות לברכה אחת. אתה אומר על המחיה ועל הכלכלה, ועל העץ ועל פרי העץ. אתה מה הדין אם כשהוא ברך, שכח מעל העץ. אמר רק על המחיה. למה? למה? על תנובת השדה. יפה. מי אומר על תנובת השדה? הראה. רבנו אהרון הלוי, רגע. רבנו אהרון הלוי והכל בו. שני רבנים. אבל כל הראשונים לא סוברים ככה. אבל אנחנו חוששים לדבריהם, ואומרים ספק ברכות להקל. אבל למשל, הרב חידה לא הולכז מזה. הוא הולכז שתנובת השדה לא מועיל. לפי השיטה הזו שתנובת השדה לא מועיל, אז הוא ברך על המחיה, הוא צריך לברך על העץ. חייב לחזור ולברך על העץ. כשהוא חוזר ומברך על העץ, הוא צריך להזכיר עוד פעם על המחיה? לא. ודאי שלא, כי אני כבר ברכתי על המחיה. אז אומר הרב בן ישחי, הרב חידה, אותו דבר בעניין מוסף של ראש חודש ושבת. אני טעיתי, והיום בראש חודש ושבת, הזכרתי רק מוסף של שבת. בסדר. עכשיו שאתה אומר לי לחזור, וחזרתי רק על ראש חודש, יצאתי. זה כמו שאמרתי על העץ לבחות, ועל המחיה לחוד. אז מועיל. אז כמו שבזה מועיל, רגע, שנייה, תציג, אל תתפרצו, נשמע אותך. כמו שבזה מועיל, כמו זה מועיל. כמו שבעל המחיה ועל העץ, אם הפרדת את הברכות, מועיל, אז גם במוסף של ראש חודש ושבת, אם הפרדת את התפילות, זה מועיל. ככה אומר הרב חידה. מה עכשיו אתה אומר? זה לא נראה אותו דבר. פה באמת אכלתי גם מוגעה וגם ענבים. פה בתפילה שהתפללתי מוסף, לא הסתכלתי ראש חודש, אז כאילו לא התפללתי, כאילו לא התפללתי בכלל כמו שאמרתי בפעם הראשונה. ובפעם שנייה התפללתי רק ראש חודש ושבת, כאילו לא התפללתי בכלל. אז אולי פעם צריך לעזור, אנחנו נתפלל פעם שלישית. טוב, באמת, אני מצדיק את מה שהוא אומר. באמת, האחרונים אומרים שהכל תלוי בשאלה בדיוק מה שאמרנו קודם. שצריך להזכיר מעין המאורע, ולא הזכרת מעין המאורע. האם פירוש הדבר שחסר לך את ההזכרה של מעין המאורע רק? או אולי ברגע שהתפללת ולא הזכרת מעין המאורע, כמו שלא התפללת בכלל. עכשיו, אם נגיד כמו הסיבה הזאת שאמרנו עכשיו, שאם אתה לא מזכיר מעין המאורע זה כמו שלא התפללת בכלל. אם כך יוצא, שאם היום ראש חודש ושבת, ובתפילה הראשונה הזכרתי רק שבת ולא ראש חודש, חסר לי ראש חודש, זה לא תפילה. אז גם שבת התפילה פגומה. אחר כך בתפילה השנייה, הזכרתי רק ראש חודש ולא שבת, לא הזכרתי שבת. גם עכשיו יש תפילה פגומה. בעצם יוצא שאין לי בכלל תפילה אחת. חייב לחזור ולהתפלל תפילה שלישית, להזכיר את שתיהם יחד. מבינים? זה לא דומה בכלל לברכות. בברכות, אני חייב להזכיר ולהודות לקדוש ברוך הוא על המחיה ועל העץ. מעיקר הדין אני חייב שתי ברכות. באו חכמים, מזגו לי את הברכות לברכה אחת. אם לא מזגתי אותם ולא עירבתי אותם, זה נשאר שתי ברכות. אני יכול לברך את זה בשתי ברכות. אבל בתפילה זה לא כך. כשחכמים אמרו להתפלל ביום ראש חודש ושבת, פירוש הדבר שהתפילה חייבת להיות משולבת משניהם יחד. ואם התפילה מורכבת רק משבת או רק מראש חודש, תפילה פגומה. אז אם כן, גם של שבת לא יצאת ידי חובה. לכן צריך לחזור ולהתפלל. מבינים? כי יוצא בדבר הזה מצינו לגבי ברך עלינו וראש חודש. אדם שצריך לומר ברך עלינו בראש חודש, צריך להגיד גם ברך עלינו וגם יעלה ויבוא. והוא טעה ולא אמר יעלה ויבוא. אומרים לו תחזור. הוא חוזר, אמר יעלה ויבוא, אבל לא אמר ברך עלינו. יוצא שהוא יתפלל פעמיים מנחה. פעם אחת, בראשונה הוא אמר ברך עלינו ולא אמר יעלה ויבוא. בשנייה אמר יעלה ויבוא ולא אמר ברך עלינו. אומרים לו לחזור ולהתפלל תפילה שלישית, ולחזור ולהתפלל את שניהם עוד הפעם מחדש. ולמה? כי ברגע שחסר לך מעין המאורע, זה בכלל לא תפילה. אז החסרת ברך עלינו, לא התפללת. אז גם יעלה ויבוא לא יצאת איזה חובה, כי זה בכלל לא תפילה. לא אמרת יעלה ויבוא, אז גם ברך עלינו פגום, כי זה לא תפילה. אז צריך לחזור ולהתפלל תפילה שלישית. פה רואים שוב את אותו יסוד שאמרנו, שחסר מעין המאורע, לא יצא בכלל, כמו שאמרנו קודם. כן, בבקשה. אם דברתי נכון, יש תשלומים בשבת? יש תשלומים בשבת. אבל הוא ששאל לגבי מנחה רגילה של ערב שבת, לא ראש חודש. הרב אמר לו שהיא סמוכה מעין שבע. למה שלא התפלל ערבית שתיים? אתה צודק. עדיף להתפלל, אמרתי לו בפירוש, עדיף להתפלל ערבית שתיים, רק בדיעבד, אם הוא שמע את החזן והתכוון לצאת, יצא ידי חובה.
בוודאי ובוודאי שלכתחילה, אם הוא לא יתפלל מנחה, עדיף להתפלל ערבית 2. מתי אני אומר להשתמש בפטנט הזה של מעין 7? כאשר יש לנו בעיה הלכתית לבצע את התשלומים. כמו למשל, חסר לו להגיד יעלה ויבוא. ואז אני מסופק, מה הטעם להגיד יעלה ויבוא? להגיד תפילת ערבית 2, אם חסר לו יעלה ויבוא, הוא לא יגיד גם יעלה ויבוא בערבית. אז אני אומר, תסתמך על החזן שאומר מעין 7. טוב, נמשיך הלאה. דיני קידוש, סימן רי סמכתת. חכמינו זיכרונם לברכה תקנו הנהגה טובה לעשות קידוש בבית הכנסת לכל הציבור לאחר תפילת ערבית. מרן כותב, נוהגים לקדש בבית הכנסת ואין למקדש לטעום מיין הקידוש אלא מתאימו לקטן, דאין קידוש אלא במקום סעודה, ומעיקר הלא נתקן אלא בשביל אורחים להוציאה מידי חובה. ועכשיו, אבל גם דלא אכלי אורחים בבית כנישתה, שהאורחים לא אוכלים בבית הכנסת, לא בטלה התקנה. זה טעם המקומות שנהגו לקדש בבית הכנסת. אבל יותר טוב להנהיג שלא לקדש בבית הכנסת, וכן מנהג ארץ ישראל. טוב, יש תקנה ישנה נושנה מתקופה קדומה ביותר, שתקנו לעשות קידוש בבית הכנסת, אפילו שיש לנו כלל בתלמוד, אין קידוש אלא במקום סעודה. בכל זאת, אנחנו מתכוונים לעשות קידוש בשביל אנשים שלא עושים קידוש בביתם. אני רוצה לספר לכם סיפור שכותב רבי יצחק חזן בספרו תעלומות לב. הוא היה רב בארץ ישראל, הזמינו אותו להיות רב באלכסנדריה של מצרים. הקהילה היהודית באלכסנדריה הזמינה אותו להיות רב. כאשר הוא הגיע לשם, בשבת הראשונה הביט אנה ואנה, ראה כל מיני אנשים מגיעים מבית הכנסת עם כיפות לבנות וזה... אמר, מה טבעם של אלה? אמרו, הם באים לבית הכנסת בליל שבת בשביל המוזיקה. שאל אותם, הם עושים קידוש? עושים קידוש בבית? אמרו, לא עושים קידוש. אמר, אז למה אתם לא עושים קידוש בבית הכנסת? אמרו, אנחנו נוהגים לא לעשות. מיד, לקח כוס יין וקידש, ואמר לכל הציבור, אני מכוון להוציא אתכם מדי חובה. חזר וחידש את התקנה הזו. ומזה נלמד, שאם יש בית כנסת, שאדם יודע ורב המקום יודע, שיש אנשים שלא עושים קידוש בביתם, ראוי להנהיג שיעשה אותו רב, אותו תלמיד חכם, קידוש בבית הכנסת, לכוון להוציא אותם מידי חובה, כדי לזכות אותם במצווה החשובה ביותר של קידוש. ולהגיד להם, אני רוצה שתכוונו לצאת, ואני מתכוון להוציא אתכם. למה היום המנהג הזה בטל? המנהג הזה בטל, כי היום כל האנשים כבר עושים בביתם, ברוך השם, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. אבל אם אתה רואה שיש אנשים שלא יודעים, עכשיו, שאלה נשאלתי, מה הדין אם יש קהילה בחוץ לארץ שעדיין נוהגת במנהג הזה? אני התארחתי פעם באיזה מקום, רואה עושים קידוש בבית כנסת. למה? כך אנחנו נוהגים. כתוב בשולחן ערוך, שנוהגים. אז אני נשאלתי, אני נמצא במקום, אני יענה אמן או לא יענה אמן? הרי אתם יודעים שעל ברכה לבטלה אסור לענות אמן, או על ברכה שניתנת במחלוקת הפוסקים אסור לענות אמן. אז עכשיו אני בתור אדם שנמצא מהצד, אני לא עושה את הקידוש, אני אענה אמן או לא? התשובה, תענה אמן. אל תחשוש, הוא עושה בסדר, יש לו על מה לסמוך, כי זה כתוב, זה דינא דגמרא, זה דינא של הגאונים, כך נהגו בחוץ לארץ. רק עכשיו בארץ ישראל ביטלו, כי כל הרבנים פה יודעים את ההלכה וכל הציבור יודע ולכן לא צריך. אבל בחוץ לארץ ממשיכים במנהג? זה המנהג שלהם. לכן פשוט הדבר שאתה יכול לענות אחריו אמן, ואל תחשוש שזה ברכה לבטלה או ברכה שאינה צריכה, וזה נקרא אמן יתומה. אין פה אמן יתומה, אתה יכול לענות אמן. אם תשימו לב, מרן כותב, ואין למקדש לטעום מהיין. למה המקדש אסור לו לטעום מהיין? כי יש הלכה שאין קידוש אלא במקום סעודה. נכון? יש לנו דין, אין קידוש אלא במקום סעודה, ואני הרי לא עושה פה סעודה, אז איך אני אשתה מהיין? נכון? אשתה רביעית, פתרת את הבעיה. אם המקדש ישתה רביעית יין, הוא פתר את הבעיה. כי באותו רגע שהוא שותה רביעית יין, הוא יוצא ידי חובת קידוש במקום סעודה, ואז מותר לו לשתות. אבל אם קשה לו לשתות רביעית, אסור לשתות בכלל. ומה הפתרון? מתאימו לקטן. נותן את זה לקטן לשתות. איזה קטן? קטן יותר מגיל 6-7, שהגיע לחינוך. לא מדובר בקטן שלא הגיע לחינוך. כי קטן שלא הגיע לחינוך, לא יוצאים ידי חובה בשתייה שלו. אנחנו רוצים שיהיה אדם בר דעת, שהשתייה שלו תחשב כשתייה. איזו שתייה נחשבת כשתייה? זה שיהיה, הגיע לחינוך. כמה הוא צריך לשתות? צריך לשתות מלא לוגמר. מי, הקטן? כן. נכון. הרב, לא צריך שדווקא זה שלא עושה בבית שישתם?
יותר טוב. יש שאלה שהבית יוסף שואל במקום. הרי יש לנו כלל בתלמוד שאסור להאכיל קטן בידיים איסור, אפילו איסור דרבנן. כלומר, למשל אביא דוגמה. אם יש לי עכשיו חלב שחלבו גוי, חלב שחלבו גוי אסור בשתייה מדרבנן. אסור לי לתת את החלב הזה לתינוק. ואם אני נותן לתינוק לשתות חלב שחלבו גוי, הוא לא עובר איסור. אני עובר איסור. איזה איסור אני עובר? לא תאכלו, לא תאכילו. אסור לי להאכיל איסור לקטן. אסור לי לגרום שקטן יעשה איסור. תמיד אני אומר את זה לגבי מלאכות שבת. תמיד חושבים שילד קטן הוא כמו גוי של שבת. נכבה האור, מביאים את הילד, ני, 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 שידליק את האור. מה זאת אומרת? אבל הוא עושה לך מעשה איסור. מה זה שעשית אותו גוי? ואם הוא עושה בגללך, בעצם אתה הבאת אותו למלאכה הזו. זה נקרא שאתה הבאת אותו למלאכה הזו. או חס וחלילה, אם אמרת לו לעשות, והוא ילד שאין לו דעת, ילד משנתיים שלוש, עושה מה שאבא שלו אומר. אז זה נקרא כאילו נתת לו ביד לעשות איסור. אז אתה עברת על האיסור, לא הוא. זה נקרא לא תאכלו, לא תאכילו. גם איסור דרבנן אסור לעשות שילד יעשה. ואסור לי לתת לילד קטן דבר איסור מדרבנן. אסור. למשל, אמרנו דוגמה, חלב שחלבו גוי. חלב שחלבו גוי זה לא אבקת חלב של אלית שכתוב עליו לא אוכלי חלב נוכרי. זה שונה. לא אוכלי חלב נוכרי, זה טעות. צריכים לכתוב לא אוכלי אבקת חלב נוכרי. והם טועים ומתאים שכותבים לא אוכלי חלב נוכרי. מי אוכל חלב נוכרי? מי שאוכל חלב נוכרי הוא גוי בעצמו. אין יותר לאכול חלב נוכרי. צריכים לכתוב במקום לא אוכלי חלב נוכרי, לא אוכלי אבקת חלב נוכרי. אבקת חלב נוכרי הפוסקים יתירו, אפילו אם זה עשוי מגוי. אבל חלב נוכרי אין מי שמתיר. לכן הרבנות שנותנת היתר לכל השוקולד והגלידות של שטראוס בלי הכשר מהדרין, או אלית שאין לו מהדרין, לא בדץ, וכתוב עליו חלב, אוכלי חלב נוכרי, הכוונה אבקת חלב נוכרי, במעיקר הדין הדבר מותר, רק הציבור מחמיר על עצמו להקפיד החלב יהודי גם באבקת חלב. אז היום יש לנו מוצרים מודרים מאוד, שכל הגלידות היום, כל המעדנים של שטראוס ותנובה, יש להם הרב רובין, יש להם הכשרים מצוינים, לא צריך לחשוש. אבל בעיקרון צריך לדעת שאבקת שחלב נוכרי הוא איסור גמור בשתייה. עכשיו, אם אדם טעה בטעות, יש לו פה כוס חלב נוכרי, ברכתי עליה שהכל נהיה בדברו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה, באתי לשתות, בת פלוני צועק עליי, איי, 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 זה חלב גוי, זה חלב גוי. אז אני מסתכל, אני אומר, אבל אני ברכתי על זה, מה אני אעשה? אני אשאר? לא לטעום? אם אני לא אטעם, אז יהיה ברכה לבטלה. אולי יותר טוב לטעום? התשובה היא, בשום פנים ואופן אסור לטעום. עדיף שיהיה ברכה לבטלה, ואני אסביר לכם למה. אפילו שברכה לבטלה היא איסור תורה. והשתייה זה רק איסור דרבנן, אז לכאורה תגידו לי, מה הבעיה? עדיף לשתות כדי למנוע איסור תורה, ולעדיף איסור דרבנן מאשר איסור תורה. טעות גדולה. למה? אם תשתה, עדיין זו יהיה ברכה לבטלה, זו תהיה, וזה נקרא שנהנית מהעולם הזה בלא ברכה, וזה גם אכלת איסור. שלוש רעות עשה עמי. אז אם אתה לא תשתה בכלל, זה יהיה לך רק עבירה אחת. מה היא? שברכת ברכה לבטלה. אבל תשאלו אותי, למה זה ברכה לבטלה אם אני שותה? אסביר לכם. כלל בידינו, אסור לברך ברכה בשם שמיים על דבר איסור. תגידו לי אתם, הקדוש ברוך הוא נהנה שאתה אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם על דבר שהוא אסור? גם אם הוא אסור מדרבנן, הקדוש ברוך הוא צורק, זורק לך את הברכה על הפרצוף, אומר תלך, לא רוצה את הברכה שלך בכלל, מה אתה מברך לי על דבר שאני אסרתי לך אותו? גם אם הוא אסור מדרבנן, זה נקרא בלשון חכמים, הפסוק, בוצע ברך נעץ השם. אז מה אתה רוצה להרוויח? אתה רוצה להרוויח שאם אתה תשתה, אתה להרוויח שלא תהיה ברכה לבטלה. אתה לא מרוויח כלום. שנייה אחת. אתה רוצה לשאול משהו? אני אשמח לשמוע, אבל אתה לא באמצע. אתה לא תרוויח כלום. למה לא תרוויח כלום? כי הברכה נשארת, ברכה לבטלה. לכן פשוט שאסור לטעום. אסור לטעום. כנ"ל אותו הדבר. חס וחלילה, אם זה קורה ביום הכיפורים, שלא נדבר, ברכתי, ודאי שאסור לאכול, אסור לשתות. אבל אני רוצה לומר, גם איסור דרבנן, שהוא איסור קל. ברכת על דבר שאסור מדרבנן, אסור לשתות. יש יוצא מן הכלל.
מה הוא? כשהאיסור הוא איסור מדרבנן שהוא מותנה בזמן. זה יותר קל. חלב גוי הוא אסור לעולם. חלב הוא אסור לעולם. גבינת עקו אסורה לעולם. אבל לאכול לפני קידוש זה אסור רק מדרבנן אמנם, אבל זה אסור איסור התלוי בזמן. עכשיו, לפני הקידוש אסור לאכול. רגע אחרי הקידוש, איסור פוקע. זה נקרא איסור מדרבנן התלוי בזמן. פה, אם אדם טעה, לפני הקידוש, לקח משקה, וברך עליו שהכל נהיה בדברו, אומרים לו תשתה, תשתה, קצת תשתה, כדי שהברכה לא תהיה ברכה לבטלה. למה, מה ההבדל? אם זה חלב עקום, אמרת לי לא לשתות. ואם זה לשתות לפני קידוש, אמרת לי לשתות. שניהם איסור דרבנן. התשובה, זה איסור לעולם, זה איסור לזמן. דבר שהוא אסור לעולם, הוא אסור בחפץ. חלב אסור, הוא אסור לעולם. אי אפשר לברך עליו. לא מתאים לברך על דבר שאסור. אבל דבר שתלוי בזמן, זה לא החפץ אסור. לי אסור לאכול. הגברה אסורה, בדיוק. אני אסור. אסור לי לאכול לפני הקידוש. אבל זה לא שהאוכל אסור. אז אם בטעות ברכתי עליו, תטעם כדי להציל את הברכה. כנ"ל אותו הדבר, חלב אחרי בשר. אכלתי בשר, שכחתי מהבשר, הגשתי לפה שלי חתיכת שוקולד, חתיכת גלידה חלבית. אני מברך עליה שהכל נהיה בדברו. גמרתי לברך, נזכרתי שאכלתי בשר. תטעם, חתיכה קטנה. למה? זה איסור התלוי בזמן. שש שעות אסור, לא אחרי שש שעות, מותר. אבל אם זה חלב ובשר מעורבים יחד, זה כבר לא איסור התלוי בזמן. זה כבר איסור לעולם. גם כאשר זה איסור מדרבנן, אם ברכת, אסור לטעום. אסור לך לטעום. מה הוא אמר? תענית. בסדר, אותו דבר תענית. אני בטעות, בתענית, שתיתי משקה. לא שמתי לב. עכשיו אני שואל, אני אברך ברכה אחרונה או לא אברך ברכה אחרונה? טעיתי, לא שמתי לב, בשוגג. שתיתי בדיעבד, אני מצטער מאוד, אבל לא שמתי לב, שכחתי מהתענית ושתיתי לי כוס משקה. התשובה היא, תברך ברכה אחרונה. אבל אם בטעות שתית דבר מאכל שאסור מדברי חז"ל, כמו חלב גוי, אל תברך. זה בוצע ברך ניעץ השם. אותו דבר לאכול לפני התפילה. אדם בדרכו לבית הכנסת, שכח שאסור לאכול לפני התפילה, הרים ביסקווית, ברך עליו בורא מיני מזונות. אסור לאכול לפני התפילה. זה איסור מדרבנן. לא תאכלו על אדם. לא תאכלו לפני שהתפללת על אדם. אבל אני כבר ברכתי, מה אתה רוצה ממני עכשיו? תטעם קצת. כדי למנוע את הברכה לבטלה. ולמה? איסור התלוי בזמן. איסור התלוי בזמן, ברכה חלה עליו. וזה לא נקרא בוצע ברך ניעץ השם. עכשיו אותו דבר בעניין הקידוש. אומר לנו מרן הבית יוסף, מה הבעיה שלך? לתת לילד קטן לשתות יין? אתה שואל שזה נקרא שאני מאכיל אותו איסור בידיים? כל העניין שאסור לי לתת בידיים לאיסור לקטן, נאמר דווקא בדבר שאסור מדרבנן לעולם, כמו חלב גוי, כמו גבינת עקום וכדומה. אבל דבר שהוא אסור תלוי בזמן, בעיקר הדין מותר לי לתת לו כשצריך. ולכן פה כשעשיתי קידוש, ואני רוצה שהקידוש יחול, כדי שלא תהיה ברכה לבטלה, אני לוקח קטן, נותן לו לשתות, אפילו שהוא שותה פחות מרביעית, שלא יצא ידי חובת קידוש, בכל זאת אני נותן לו ויוצא ידי חובה ואין בזה איסור. כן, מה רצית לשאול? לא, אני אומר, זה מה שהרב דיבר, זה לכתחילה והוא יודע, אבל... אז מה השאלה? לא הבנתי. אני מבין מה אתה אומר, מה אתה שואל. תגיד לי בפועל, מה אתה שואל? כן, אבל בדיעבד אפילו לא יכול להיות שזה, שאיתם טיפה, שאוהב חלב בנה. אתה שואל? הרי הוא טעה, הוא לא עשה את זה בפועלה בלקה. אתה שואל על חלב גוי? כן, על העולם. לא, בשום אופן, אסור לי. אולי היום יש חלב גול באמת שחלב... אני הבאתי, זה כבר שאלה צדדית. זה חזקה כזה, זה לא... אני הבאתי את זה בתור דוגמה. מה זה חלב גוי? בחוץ לארץ יש חלב גוי, מה? בסופר זה חלב גוי, נו. כל חלב בסופר בחוץ לארץ זה חלב גוי. כתוב עליו 100% חלב פרה, זה כשר, אני יודע בוודאות שלא ירבבו בו שום חלב אחר, זה 100% חלב פרה, אין בזה שום מאכלות אסורות, ובכל זאת מי ששותה אותו עובר באיסור דרבנן. עכשיו אם בטעות,
כן, בארץ ברוך השם אין לנו חלב גוי, כן, אין לנו ברוך השם, בארץ הכל בסדר, ובחוץ לארץ זה דבר מאוד מצוי. אם בטעות, אתם יודעים, בסופר לפעמים בחוץ לארץ זה בקבוק ליד בקבוק, זה כשר, זה לא כשר. בטעות הבאתי בקבוק לא כשר הביתה, זה יכול לקרות לכל אחד. ואז מזגתי לשתי, וברכתי עליו, ואז הבן שלי צועק, אבל אבא, זה חלב גוי, אתה לא רואה. עכשיו אני אשתה או לא אשתה? צורה, אסור לשתות. עכשיו מה אתה שואל? הרי הוא לא התכוון, מבין את השאלה שלך. אז מה אתה תרוויח, שאתה, זה בדיוק מה שעניתי. מה אתה חושב, שאם אתה תטעם אתה תרוויח שלא יהיה ברכה לבטלה? זה לא יהיה שום רווח. זה דורא את הסדר בנה. אבל אתה לא שמעת, אתה לא שמעת. כל זה שאלתי קודם, כבודו, כבודו. שאלתי קודם, אתה חוזר לי רוורס, תשמע. אז אני אענה לך בקצרה. ברור שזה דאורייתא וזה דרבנן. אבל אפילו אם תטעם, עדיין זה נקרא שברכת ברכה לבטלה. למה? כי התורה אמרה, בוצע ברך נעץ השם. מי שמברך על דבר איסור, הברכה שלו נחשבת ברכה לבטלה. אז מה הועילו חמים תקנתה? אתה גם טועם, זה נקרא אכל, לקה ושילם. אתה מכיר את המשל אכל, לקה ושילם? זה בדיוק אותו דבר. גם אכל, גם ברך ברכה לבטלה, וגם עוד אחד נהנה בעולם הזה ולא ברכה. אז הוא עשה שלושה איסורים. ככה, אם הוא רק יישאר ולא יטעם, יעשה רק איסור אחד בשוגג. מה עדיף? עדיף שישאר עם האיסור הקטן הזה, מאשר שיעשה עוד ועוד איסורים. הוא לא מרוויח כלום כשהוא טועם. אתה רוצה להציל את עצמו מהברכה, זה בדיוק כמו מי שלוקח נפט, והולך עם הנפט, חושב שזה מים, והוא מכבה את הדלקה עם הנפט. זה בדיוק מה שהוא עושה עכשיו. שהוא הולך ושותה, הוא מוסיף את האיסור, הוא לא מכבה את האיסור, הוא מוסיף איסור. כן. אם נקרא לידו שוקולד, זאת הברכה זה... טוב, מה אתם אומרים על השאלה שלו? הוא שואל ככה, זה כוס חלב. כוס חלב של גוי. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בא פלוני, אומר לי, לא, זה חלב של גוי, אסור. אני אעזוב את זה, אספור בקבוק מים, אמזוג לכוס ואשתה את זה. האם זה יעזור או לא יעזור? למה לא יעזור? התשובה היא, זה לא יעזור, בצדק. למה? כי אני התכוונתי לשתות את זה, לא היה לי כוונה על זה. ההלכה מפורשת בשולחן ערוך, שאם אדם החזיק תפוח בידיו, תפוח, וברך עליו רואה פרי העץ, והייתה דעתו לאכול את התפוח ולא חשב על הדברים האחרים, והתחיל לברך, גמר לברך, נפל מידיו התפוח ונאבד. לא יעזור שאני אקח עכשיו מנגו, או קלמנטינה, או פרי אחר. לא יעזור. למה? התכוונתי על זה, הברכה חלה על זה, ברגע שהוא לא יכול שהברכה תחול עליו בגלל שהוא נפל, או נמאס, או בגלל שהוא איסור, לא משנה מה הסיבה. ברגע שכך, יצאת מהעניין, ואז הברכה נשארת תקועה, אתה לא מצליח לתקן את הברכה בזה שתעבור לדבר אחר. מתי זה מועיל שתעבור לדבר אחר? אם הייתה דעתי מראש לאכול עוד דבר. די, אני אוכל תפוח ויש מנגו, אני רוצה לאכול גם את המנגו. ואני החזקתי ביד את התפוח, ורציתי לאכול גם את המנגו, ורציתי שהברכה תחול על המנגו. יופי, נפל התפוח ונאבד, מהר תעבור למנגו, תציל את התפוח. מצוין, אבל זה דווקא אם הייתה כוונתי. פה במקרה שלנו שאני מחזיק את הכוס ואני רוצה לשתות חלב, והייתה דעתי רק על החלב, לא יעזור שאני אמזוג ואני אעבור ואעשה דברים אחרים, כי אז הברכה היא ברכה לבטלה ולא יעזור כלום. אבל אנחנו למדנו יסוד אחד. לא מועיל. על השני? לא מועיל. שזה גם תפוח. גם. לא מועיל. היה מונח בפניו. לא מועיל. אז מה אם ברכת סתם, הרב, שאדם ברך סתם? לא עוזר. יש חקירה. לא עוזר. יש חקירה. אז התשובה היא ככה. אז אני אחזור לשאלה שלו, ואענה לכם. יש פה מסע ומתן היום. יפה. הוא שואל, שאלה יפה. הוא שואל, הרי למדנו, שאם אדם, אכל תפוח וברך עליו, והיה לפניו רק תפוח. גמר לאכול את התפוח, אמר, וואי, אני רוצה לאכול עוד משהו, הלך למזווה, הוציא קלמנטינה. לא צריך לברך עליה, אפילו שלא הייתה דעתו עליו, על הקלמנטינה, ואפילו שהיא לא הייתה מונחת לפניו. זו הלכה מפורשת. כותב הרשב"א, מה הטעם? אכילה מביאה אכילה אחרת. אז הוא שואל, אם כך רואים, שברכת בורא פרי העץ שברכתי קודם, חלה גם על הקלמנטינה. אז מתוך שהיא חלה על הקלמנטינה, אז אם כן, אם נפל התפוח, תעבור על הקלמנטינה. זו השאלה שהוא שואל. הראשונים שואלים את השאלה שלך. והם מתרצים, תשמע טוב, והם מתרצים ככה. מתי אומרים שאפשר לעבור מתפוח לקלמנטינה?
כאשר הברכה חלה על התפוח, אז מתוך שזה חלה על התפוח עובר על הקלמנטינה, אבל קודם כל צריך שיתחול על התפוח. אבל ברגע שהתפוח נפל, אז אין לברכה על מה לחול. אז היא לא יכולה לקפוץ עכשיו לקלמנטינה. כדי שהברכה תקפוץ לקלמנטינה, זה צריך בהדרגה, זה כמו לקפוץ 10 מדרגות בבת אחת. אם אתה קופץ 10 מדרגות, מדרגה, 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 אתה לא מרגיש. אבל אם אתה קופץ 10 מדרגות, אי אפשר. לעבור לקלמנטינה שלא הייתה מונחת לפניך, זה לא, אי אפשר לעשות את הברכה, כי לא הייתה דעתך עליה. אבל אם דעתך על התפוח, וגמרת לאכול את התפוח, והברכה כבר חלה, מתוך שהברכה חלה, אתה יכול להמשיך. זה היגיון. כך כותב הרשב"א, הראשונים כתבו את זה. והם אומרים דבר פשוט, לפי זה החילוק הוא מאוד ברור. הכל תלוי אם הייתה דעתו או לא הייתה דעתו וכו'. אם בפירוש הוא אומר, אני רציתי לאכול רק תפוח אחד, אז זה נקרא שלא הייתה דעתי. אז ברגע שהתפוח נפל ונמאס, לא מועיד שום דבר, ברכה היא ברכה לבטלה, שום תקנה לא מועיד. אלא אם כן, הייתה דעתי מראש, לאכול גם את זה וגם את זה. ואז כשאני חושב בפירוש לאכול גם את זה וגם את זה, ונפל התפוח ונמאס, אני יכול. אז עכשיו נחזור בחיפי זה לעניין חלב גוי. אם רציתי לשתות גם חלב גוי וגם קפה, יש פה קפה ויש פה חלב גוי, ושניהם רציתי, הכנתי לעצמי את הקפה. ברכתי על החלב, פתאום מישהו אומר לי שזה חלב גוי, תשפוך אותו, תעבור לקפה, הברכה יכולה לחול, כי אתה מראש חשבת עליו. זה מובן, כי הברכה יכולה לחול, זה חל. כן, בבקשה. יש הלכה שאם אדם ברך על טלית, הוא אומר, ברוך אתה השם, הוא רואה שזה בשבילה, להגיד לנך תפילין, וזה עוזר. טוב, מה השאלה אם כן? אז למה פה... לא, זה לא קשה. מה שאתה אומר עכשיו, זה מחלוקת הרמב״ם והריף. מחלוקת הרמב״ם והריף. האם הולכים בתר ההתחלה או הולכים בתר הסוף? ומרן השולחן ערוך כותב, הולכים, ספק, ברכות להקל, כמו שתי השיטות. והולכים גם בתר ההתחלה, וגם בתר הסוף. ולכן, אף על פי שכשהוא אמר ברוך אתה השם, התכוון לעשות ציצית, הוא יכול בדיעבד, כדי להציל את עצמו מהברכה, להעביר את זה לתפילין. זה לא רק בתפילין וציצית, זה נאמר גם בעץ אדמה, זה נאמר בהרבה דברים, ברכת המזון, מצוי. אדם אמר ברוך אתה השם על דעת להגיד על המחיה, ופתאום זכר איזה מחיה, אני לא אכל, תאכלתי לחם. תעבור לאל הזן אותנו, עד רבה, אפשר. לפי הרמב״ם לא מועיל, אבל לפי הריף מועיל, ספק ברכות להקל. וגם בברכת המזון אומרים ספק ברכות להקל, וגם במקום שהוא אכל וסבע. כן, בבקשה. אבל ברכה לא קשורה לנושא הזה בקודת התורה, מכיוון שעכשיו חורף, האם בן אדם רוצה לנוח 10 דקות, רבע שעה, האם לברך או איזה בקודת התורה מחמרים בקודת התורה? לנוח? לא הבנתי את השאלה. לישון. תגיד לישון. לישון, לנוח זה מילה כזאת פרווה. הוא רוצה לישון בלילה. אבל לא, רבע שעה. הבנתי, לא משנה. אבל איפה הוא ישן? על המיטה. חייב לברך ברכות התורה. אם הוא נרדם ממש, ממש נרדם? שאלה אם הוא נרדם ממש. אם הוא נרדם ממש, אפילו שנייה אחת, חייב לברך ברכות התורה. הרב כותב בפירוש לא כך. בהתחלה סברתי חצי שעה, הרב כתב בפירוש עכשיו, ביבי העומר, תשובה מפורשת, הביא ראש, שהראש כותב בפירוש, שאפילו שנייה אחת, אם נרדם, אבל בתנאי שנרדם, מה זה נרדם? לא יודע איפה הוא נמצא יותר. ממש, נרדם ממש, לא חצי תרדמה, תרדמה אמיתית, אפילו חצי שנייה. הסחת דעת, גמורה. ודאי שזה תלוי בזה, ודאי, אבל הוא רוצה ללמוד מה הם, וזה ש... היום בחמש לילה, מה? אבל אם הוא ישן על הקורסה, ישן על הכוסה, זה, אין בעיה. כן, בבקשה. יש בעיה לעשות בשבת מיונז על טונה, ללחוש את זה? טוב, בסדר, זו שאלה קצת ארוכה, אני לא יכול לדבר עכשיו על לש וכל זה. בעיקרון, טונה זה רטוב, מיונז רטוב, והטונה עצמה לא נדבקת במיונז, אפשר להקל, לפי דעת הספרדים, אם יעשה בתנועות איטיות, לא לטרוף בחוזקה. זאת התשובה. לא לטרוף בכוח, זה הלשון בשולחן ערוך. ובלבד שלא יטרוף בכוח. טריפה בכוח נראה כמו מגבל, אבל אין בזה מגבל. למה אין מגבל? תיקח את הטונה, תוציא, תיקח נייר טישו, תספוג את המיונז, והטונה תחזור בחזרה להיות כקדמותה. היא לא משתנית. זה לא נקרא מגבל. מגבל זה כאשר הנוזל משנה את המרקם. זה נקרא מגבל. המרקם, קח קמח, תערב אותו במים, הכל משתנה. פתאום אתה רואה פנים חדשות.
אבל פה כשאתה לוקח טונה ושם בו אותו דבר, מותר לפי הספרדים לקחת דבש ולערב אותו בגבינה. אשכנזים אסור, בשום פנים ואופן, הרמה מחמיר בזה מאוד, משום מגבל. לכן לפי האשכנזים אסור לעשות טחינה בשבת, צריכים להכין את הטחינה בערב שבת. בספרדים מותר להכין טחינה בשבת. למה? זה מים, זה מים. מים במים, אין בזה משום מגבל. אבל גם מרן מדגיש ואומר, הוא בלבד שלא יטרוף בכוח. מותר לעשות טחינה בשבת, לא לעשות תנועות חזקות. אבל לפי האשכנזים אסור לעשות טחינה בשבת. אסור לעשות, אסור לעשות יוגורט מעורב עם דבש. יש הרבה, שמירת שבת כריכתה כותב, מי שרוצה לתת הילד שלו גבינה והוא אוהב את זה עם דבש, אסור לערב את הדבש עם גבינה משום מגבל מדרבנן. זהו, אז לכן, טוב. אז בעזרת השם גמרנו את העניין הזה של מעין שבע, התחלנו קידוש, בשבוע הבא נמשיך הלכות קידוש בלי נדר. הלכות חנוכה, שמעתי שאתם בקיאים ישר והפוך, יש לכם פה שלושה שיעורים באמצע השבוע מהלכות חנוכה. נכון? הנה, הרב חוטה, הרב גדעון, כולם אומרים, אז עוד צריך להגיד עוד פעם ועוד פעם. טוב. טוב, מה שיגיד לי הרב עובדיה אני אעשה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך בא למדורה המצוות שני.